לערוץ שלי, אני כאן שם את הסיפור. היא כזאת. רואים? איזה סיבה אני אתחיל? הם עושים ורוד, סיבונים כיוף. מתחילים בוורוד, בסיבונים, כי אין לי אדום, ואין לי כתום, אז אני עושה את הזהב. טוב, בוא נעשה קודם את הסטיקליקס. נשים. נעים מאוד. יחסי לי את המורים אותו זו. בטלפון. הוא נתן לי. סנגית, זה סליים. סליים כאלה. זה סליים. סנגית. מה? טוב, לא כזה טוב. לא. צריך לעשות מההתחלה. שזה כזה לק, וזה לא לק. אם זה ברור, אני עושה... מה אתה רואים? זהב יפה מאוד. יאללה. בואו נעשה ליבי ויאבא. שמתי, עכשיו אני עושה את הכתום הזה, זה כמו זהב, אז זה כתום. זה כמו כתום, אבל זה כתום, זה זהב. וואו, למה גבול נשפך עליי? יואו, מושלם זה. מישהו יעזור לי, מישהו יעזור לי. טוב, בגלל שאני עושה עכשיו סגול, בגלל זה הצבע האהוב עליכם. אז לא, אני אעשה ירוק, זה הצבע האהוב עליי, בא לי צבעים אהובים עליי, ירוק. בערך ירוק. טוב, אתם עושים איתי? אתם לא כועסים? יאללה. לא כועסים. מה אתה מסתיר כאן? ביי. שלום. הוא פשוט אמר לי שהוא הולך לקחת לבד. ביי. אילי, די, אתה באמת לא הלכת. טוב, אני מבינה את זה. טוב. אני רק לא יודעת לזרוק את זה. אילי, אתה יכול בבקשה אחרי תביא לי מספריים? מספריים? אוקיי. אני פה לעזרה. הוא משרת אישי. אני לא משרת שלה. אוקיי. אני לא אל תאמין. למי אתם מאמינים, לי או לא? הקורבנות לי. טוב, הוא הלך להביא לי לא קראתי ספר, אבל למדתי. לא, אני אמרתי לך לקרוא. מה הם לא קשה? אני לא משרת שלה, אל תאמין. אוקיי, תאמינו לי. אני רק פה לעזרה. רק לסרטון. טוב, עכשיו אני גוזרת את הסיפורת בעוד 3, 2, 1. איזה שידור, ריאל לבר סרמן. את לא עושה סרטון שעתיים. כן, שעתיים. מה שעה? אוקיי, איזה מדלוקה? תמידה? או לב, או חייל. חייל, כתבתם בכתובות.
רוצים שאני אעלה סרטון שהיא תסיים אני חייבת לעשות של כדורגל ריאל, ברסה, כולם. יש לי מלא בגדים. אילי, תלך רגע לאבא. אוקיי. טוב, נתראה בפעם הבאה.